אני חושבת שהוא לא בשל להיות ראש הממשלה. לא בשל. בוא נראה בשנה וחצי אלה, מה יקרה? אם הוא יהיה... אם הוא ילמד מהטוב ביותר, ויגיע בשל, תפקיד. לא יודעת, אני אומרת שוב, אם אכן יש קלטת כזאת, והיא קיימת, אז אני חושבת שכדאי שאתם תשאלו את בני גנץ, שר הביטחון, אם יש לנו מה לחשוב. אני חושבת שהוא לא בשל להיות ראש הממשלה. לא בשל. בוא נראה בשנה וחצי אלה, מה יקרה? אם הוא יהיה... אם הוא ילמד מהטוב ביותר, ויגיע בשל, תפקיד. לא יודעת, אני אומרת שוב, אם אכן יש קלטת כזאת, והיא קיימת, אז אני חושבת שכדאי שאתם תשאלו את בני גנץ, שר הביטחון, אם יש לנו מה לחשוב.